אוכלים אותך בלי מלח, פח אשפה גרוע באלכוהול, לא יודע לשתות. איך לא הכניסו אותך להרכב של עירוני אשדוד? אפילו לא ממסמך אשדוד, זה רק עירוני אשדוד. מה יהיה איתך? רונן, רונן, מה יהיה איתך רונן? נהיה גרוע, איזה אפס. אתה לא ירדן שועה, תפסיק להעתיק ממנו קעקועים. אתה לא כמוהו, אתה סתם גרוע, לא ירדן שועה. יא נקניק, שותה רק וודקה מהקיוסק, רפיפון, נטחן על ידי סודני, יא נעל בית, איי. איפה הם בפה? שיר לך אבק, אתה רואה לו רק את האבק שהוא רץ, לא מתקרב להם בפה, תמשיך לחיות בסרט. אין מודעות עצמית, חושב שהוא מיני רב, לא משחק כמו איזה פנסיונר. רונן יא אפס, יא פח אשפה. רונן יא אפס, יא פח אשפה. היי רונן, אתה גרוע יותר מירדן שועה. לא יודע לשתות, לא יודע לשתות. אתה לא יודע לשתות בכלל. רונן, אפילו לידור ניצח אותך עם דורטמונד. יא פח אשפה, אין לך עתיד בפיפה, אין לך עתיד בפיפה. מה יהיה איתך רונן? אולי תפרוש מפיפה, אולי תפרוש מפיפה. רונן, אז רונן תקלוט, אתה לא דוד, דוד יעקובין עשו כוכב. רונן תקלוט, אתה לא דוד, דוד יעקובין עשו